רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, יש לו פירוש על התורה, והוא כותב שם הסבר על אחד הדברים שהכי משמעותי לכל אחד מאיתנו. דהיינו, מה הפוטנציאל שיש לכל אחד בתוכו? למה אנחנו מסוגלים להגיע? מהו אמיתי ומה זה סתם הגלומניה? כאילו, חלומות הפורחים באוויר. ומהו דבר שאדם האמת יכול להפיק מעצמו, וכדאי לו להשקיע בזה. כי אם אדם ידע במה הוא טוב, אז שווה לו להשקיע, ואם הוא לא ידע, אז הוא ידע, אם הוא יחשב על דבר לא נכון, אז הוא מתיש את כוחותיו לשווא. אז הפוטנציאל שגלום בתוכנו הוא היום בדרך כלל ממש רק בחלקו. ראיתי כמה מחקרים על השאלה כמה אדם מנצל מכוח מהיכולת השכלית של עצמו. אתם יודעות כמה? כמה אחוזים אדם ממצא מהחוכמה שלו? בקיצור, פחות מ10% בדרך כלל. שזה עזוי, זאת אומרת, יש לנו פוטנציאל לנצל מעצמנו בערך פי 10 לפחות. אומרים שאיינשטיין מיצה 13% מהכישרון השכלי שלו. זאת אומרת שיש לנו פוטנציאל אדיר, לא ממומש. ומי בדרך כלל עוצר אותו? אנחנו. מי שמונע מעצמו להפיק את היכולות שלו, זה אנחנו. אני סיפרתי לכם פעם, אבל אני אחזור לספר את הסיפור על המיץ התפוזים הפלאי. לחזור עליו, הסיפור, למי שלא מכיר. זה ניסיון שנעשה בהרבה מקומות בעולם, בהרבה קהילות, וכל פעם מגיע לאותה תוצאה פחות או יותר. לקחו כיתה של סטודנטים שלמדו מתמטיקה, זה היה הניסיון הראשון, אני חושב. ובאו לכיתה, חילקו אותה לשני חלקים שווים, כיתה גדולה של כמה עשרות תלמידים, ואמרו להם שיש איזה עץ תפוזים שמצאו אותו בג'ונגל של ברזיל, שלתפוזים שלו יש כוח שהוא משפר מאוד את החדות של הזיכרון ואת ה... יעילות של בן אדם, ויש לו הרבה פוטנציאל מאוד מופלא. ונתנו לחצי כיתה לשתות מהמיץ תפוזים המיוחד הזה, אחרי שהעריכו במעלותיו. ולחצי כיתה השנייה נתנו מיץ תפוזים רגיל שקנו במקולת. ונתנו לכולם אחר כך מבחן מאוד קשה, ש... התשובות הן מאוד מדויקות, מתמטיקה. והסתבר שבאמת האנשים ששתו את הכוס תפוזים המיוחדת הזאת, קיבלו תוצאות ב-87% יותר מאשר החצי השני. הסתבר שבאמת המיץ תפוזים הזה הוא ממש, ממש מיוחד מאוד, כן? ורק אחרי שנגמר הניסוי, סיפרו לו כולם שזה היה אותו מיץ תפוזים, כן? לא היה שום שוני. וכאן בא אחר כך המחקר ואמר, רגע, איפה היה הידע? אצל אלה ששתו מהמיץ תפוזים, איפה הידע היה? היה בתוכם, נכון? הם לא קלטו אותו מהמיץ, הם קלטו אותו מעצמם, נכון? מי חסם אותו? מי חסם אותו לצאת אצל החצי השני של הכיתה? ומי שחרר אותו אצל החצי הזה? החצי הראשון. זאת אומרת, הידע נמצא בתוכנו, בטריק הזה קטן, הצלחנו לשחרר את המחסום, ואז בחצי הראשון של הכיתה זה יצא מן הכוח על הפועל. אבל בחצי השני של הכיתה, כן, בלי הטריק הזה, הוא לא, הוא קיים, אבל הוא לא בא את הביטוי במבחן. זאת אומרת, יש לבן אדם פוטנציאל
שהוא חוסם אותו. חוסם את עצמו. וזה גילוי לפוטנציאל הפנימי שנמצא בתוכנו, שהוא הרבה יותר גדול ממה שאנחנו חושבים. דוגמה לפוטנציאל זה פרשת שמות. כתוב שפרעו אומר על עם ישראל, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. הוא הרבה יותר חזק מאיתנו. ואם תהיה מלחמה, הוא ילחם בנו וינצח. ולכן מה אנחנו צריכים לעשות? לרסק אותו. איך אנחנו, אם הוא יותר חזק, איך אתה יכול לרסק אותו? הוא יותר חזק, איך אתה יכול לרסק אותו? אבל אני אתחכם מעלו, כן? בואו נרסק אותו, כי הוא לא מודע לכך שהוא רב ועצום ממנו. רב זה בכמות, עצום זה באיכות. כי יש לפעמים מצב שבו אדם יש לו עוצמה והוא לא יודע. מי זה הראשון שקורא לעם ישראל עם? פרו? הנה עם. הם בכלל לא מודעים לעובדה שהם עם. הם לא מודעים לזה שהם עצומים, כי לא כנשים המצריות היהודיות, כי חיות אינה, יש להם חיות. מה התודעה שיש לעם ישראל? זה של אמרם. אנחנו עבודים, אין לנו סיכוי, חבל ללדת ילדים, כן? עדיף שנחלה את עצמנו. זה מה שאומרת מרים לאבא שלה, אתה יותר גרוע מפה. כי אתה עם המחשבות הדיכאוניות שלך, תגמור את עצמך ואת העם כולו. זאת אומרת, עם ישראל לא מודע כי הוא זה לפוטנציאל שלו. הפוטנציאל של עם ישראל הוא בא ידי ביטוי בברית אבות. שם מסופר לעם ישראל, איפה אתה היום, לאן אתה אמור להגיע. כך נאמר לאברהם, בברית בין הבתרים, כך נאמר לאברהם ולשרה במעמד ברית המילה. אני הנה בריתי איתך, בית אלוהיו המון גויים. כדי שאנחנו קוראת איתנו ברית, להיות אחד אלוקים אל זרעך אחריך. נשבע לאברהם, הוא אומר לו, התברכו בזרעך כל גוי הארץ. שם מדובר לפוטנציאל של עם ישראל. ואיך מעוררים את הפוטנציאל של עם ישראל? איך מוצאים אותם מן הכוח על הפועל? מזכירים לו לעם ישראל את הפוטנציאל שלו. לכן, יש דבר מאוד פלא. יש גמרא בירושלמי אומרת, שאנחנו מתפללים ואומרים 18 ברכות בתפילת 18, כנגד 18 פעמים שמוזכר בתורה אברהם, יצחק ויעקב. למה זה? כי זה הפוטנציאל שקיים בתוכנו, שאותו צריך להוציא מן הכוח על הפועל. איך אני מוציא אותו מן הכוח על הפועל? דרך תפילה. שזה תפילה למימוש הפוטנציאל, מימוש היכולת שלנו, מימוש ברית אבות. אז מתוך ה-18 האלה, 8 מופיעים בפרשות שאנחנו קוראים עכשיו. זאת אומרת, 5 בשמות, 1 בסוף ויחי, 2 בתחילת וערה. זאת אומרת, 8 מתוך 18, פה בפרשה, פרשת שמות. למה? כי פרשת שמות זה בדיוק לקחת את העם הזה, שהוא רב ועצום, כי חיות אינה, כן? שיש לו יכולת לנצח את מצרים, שהיא המעצמה, ולהפיק אותה מן הכוח על הפועל. לכן החטא הכי גדול, זה האמירה, והם לא יאמינו לי. מה זה והם לא יאמינו לי? משה רבנו בא ואומר, רבונו שלום, במצב שלהם היום הם... ממתת שערת אומה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זה המשפט הכי מסוכן. חכמנו אמרו שבגלל המשפט הזה משה לא נכנס לארץ. כך כתוב בגמרא. איך העזת לומר את המשפט הזה? כאילו מה, הוא שקרן? הוא אמיתי. באמת לקח להם הרבה שנים עד שהם האמינו בו. עד שהם האמינו בכלל בגאולה, ועד שהם במשך 40 שנה הם...
אבל תפקידך הוא לא לצלן את השלילה. תפקידך להוציא אותה מן הכוח אל הפועל. תפקידך לקחת את ברית האבות ולממש אותה. אז כשבא משה לקדוש ברוך הוא אומר משה רבנו, אמרת לי להוציא אותם, לריבונו של עולם, לריבונו של עולם, אמרת לי להוציא אותם, והנה פרעה מקשה. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה? חבל על תעבדין. חבל, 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 אני לא מבין אותך. חבל על אברהם, יצחק ויעקב שמתו. הם לא דיברו כמוך. כשאמרתי לאברהם מה הפוטנציאל שלו והוא ראה בדיוק הפוך, הוא לא בכה. הוא הבין שתפקידו להוציא את הכל מן הכוח על הפועל. אז הוא לא בכה. הוא לא התרעם, הוא לא התמרמר, הוא לא אמר איפה זה קורה. ואתה, אומר השם למשה, אני אומר לך להוציא אותם, אתה אומר לי פרעה מקשה, אז מה ציפית שיקרה, שפרעה ירקוד? מה ציפית? זה תהליך ההוצאה של דברים, מן הכוח על הפועל. מה זה ביום אחד קורה? יש ספר נקרא מגיד משרים. מגיד משרים זה ספר שעוסק בדיבור שדיבר המלאך עם רבי יוסף קארו. אז הוא מסביר שמה, הסבר מדהים, מדהים. אומר כתוב שמשה שואל את הקדוש ברוך הוא, למה הריאות על העם הזה, למה זה שלחתני? הוא שאל שאלה שמאוד רלוונטית לימינו. למה הריאות על העם הזה? שתי שאלות. ולמה זה שלחתני? כך שואל משה. את הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לו, מה השאלה שלו? הוא אומר, אנחנו בגאולה או לא בגאולה? אם אנחנו בגאולה, אז למה הראות על העם הזה? ואם לא בגאולה, למה שלחתני? ריבונו של עולם תחליט, פה או פה? שאלה חזקה, לא? יש שואלים אותה היום. ריבונו שאנחנו בגאולה, אז למה יש פיגועים? לא בגאולה. אז מה אנחנו עושים בארץ ישראל? מה? זה החלטנו זה התשובה שאומר השם למשה. מה ציפית? שזה יבוא בבת אחת? זה קורה, זה תהליך צמיחה. אתה הולך לפרעה, יש מכת דם, הוא נשבר קצת, צפרדע עוד יותר. קינים, יד אלוקימי, ערוב, דבר, השם הצדיק. גם בקת בחורות, שהוא אומר, קום וצאו מתוך עמי, מה וכי נגמר הסיפור? אחר כך שבוע אחרי זה, הוא רודף אחריך. זה תהליך, ועם ישראל שווה, ויאמינו בהשם משה עבדון, נגמר הסיפור, אחר כך חוזרים אחורה. זה תהליך צמיחה של, אבל מה של? של לממש את הפוטנציאל, את היכולות שגנוזות בתוכנו. ובאמת זה העיקר. העיקר של האדם זה לממש את היכולות שבתוכו, והדבר הכי גרוע שיכול להיות לבן אדם זה שהוא לא מממש אותה. זה דתן ואווירם. צריך לדעת, דתן ואווירם, או קורח, או מרגלים, זה לא משהו דמוני בחוץ. זה קיים בתוכנו. הגמרא אומרת, הוא יצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. זה לא הוא, זה בתוכנו היצר הרע. זאת אומרת, בתוך כל אחד איתנו יש את הכוח של משה, יש את הכוח של, יש הכוח של דתן ואביר, יש את הכוח של משה, יש את הכוח של המרגלים, יש את הכוח של משה, יש את הכוח של קורח, בתוכנו, זה יושב בתוכנו. ואנחנו בתוכנו צריכים להתגבר על הכוח שאומר עזוב, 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 של אין סיכוי, של חבל לנסות. כן. מה? דתן ואבירם היו
אנשים הניצבים שבאים מול משה במצרים, אומרים למשה, אתה עושה רק נזק. אתה עושה רק נזק. מאז שבאת, אתה בא לפרעה לבקש שלח את עמי, בגללך הוא מכביד עלינו את העבודה. והוא אומר, אי אפשר, קשה וכו'. הוא מכביד, וזה נכון, לצנא אבירם הם לא מדברים רק בשם עצמם. באמת זה כך קורה. ברגע שעם ישראל רוצה לצאת, אז פרעה מכביד, ואומר, אין לכם תבן, אין לכם איזה, נכון? מכביד את העבודה. אבל אומר משה, כאילו, מה ציפית? ככה זה תהליך של, זה כמו להבדיל לידה. יש את, נגיד, את הקושי של ההיריון, שהוא לא קל, אבל הוא מסוג אחד. הלידה היא, שהוא חלק מאותו תהליך, היא הרבה יותר כואבת, כן? יש את התהליך של הוצאה מן הכוח על הפועל, הוא לא קל, כן? הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. תהליך של הוצאה של גרעין מן הכוח על הפועל, יש בזה הרבה דמעות, כן? בזיעת אפיך תאכל לחם. יש הרבה זיעה בשביל לקחת חיטה ולהפוך אותה ללחם. וגם בעצב תלדי בנים. אבל כל התהליך הוא באמת תהליך של הוצאה מן הכוח על הפועל. לכן כתוב למשל שבני ישראל נכנסים לארץ, לא בצדקתך ויושר לבבך אתה בא לרפת את הארץ, כי אם ברשעת הגויים ההם, ולמען הקים את השבועה שנשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. זאת אומרת, גם ירושת הארץ, ממה היא באה? היא באה מאותה ברית אבות, שהיא עוסקת בפוטנציאל שקיים בתוכנו. אותו דבר נאמר לגבי הגאולה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, כן? מכוח מה היא מגיעה? וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם יזכור, והארץ יזכור. זאת אומרת, מכוח אותה ברית אבות, מכוח הפוטנציאל שנמצא בתוכנו, שבזה, אגב, הפוטנציאל הוא שווה בין הצדיק הכי גדול לרשע הכי גדול. אותו דבר. הפוטנציאל נמצא בכולנו באותה מידה. המימוש זה תלוי בעבודה שלנו. זה העבודה. כאן כתוב שכשאדם נולד, בבטן אמו מלמדים אותו את כל התורה כולה. כשהוא יוצא, הוא שוכח את הכל. אז בא הפירוש, הפירוש הוא שזה נמצא בתוכך. וחיי העולם נטע בתוכנו, זה נטוע בתוכך. זה קיים. עכשיו מה אתה צריך לעשות? להצמיח. כל ישראל יש להם חלק עולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים. לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי. מה זה נצר מטעי? זה כמו נצר של מטע. אם אתה תטפל בו, תגיע למעשה עדיין להתפאר. לא תטפל בו, היא כמו לביבש. הרב, לכולם יש את אותו כוח? לא. ממש לא. אבל לכולם יש את הכוח של עם ישראל. לכל אחד יש כישרון אחר, ויש את הנקודה האחרת שהוא צריך לממש אותה, ואת הייעוד המסוים שלו. אבל הייעוד המסוים שלו הוא חלק ממכלול של הייעוד של עם ישראל. אז אחד זה במוזיקה, ואחד זה בתעשייה, ואחד זה בשירה, ואחד זה בתורה. כולם במכלול של תורה, אבל כולם בסוף במכלול אחד. אחד זה בחקלאות, ואחד זה בתעשייה. אחד זה מנהל, אחד זה פועל, אחד זה איס, אחד זו אישה. לכולם יש חלק במכלול, ויש הארי מסביר שהמכלול של עם ישראל יוצר מרקם שנקרא גוף. אין לכם דוגמה שכולכם, כולנו מכירים. כתוב שכשעם ישראל עמד במעמד הר סיני, אז הם היו כאיש אחד, בלב אחד. זאת אומרת, כשכל השישים ריבו עומדים שם, אז נוצרת תבנית של איש. כן? אחד זה עיני העדה,
נמצאים אפשר, בתמונה זה העיניים, שאני נמצאים עיני העדה, ואחד דור של עקבתא דמשיחא, כן? וכן על זה הדרך, זאת אומרת, כל אחד הוא נטוע בנקודה מסוימת במרקם הזה שנקרא איש. וביחד כולם מרכיבים את האיש, זה כמו החזון של העצמות היבשות של יחזקאל, שהוא מתאר את עם ישראל כמו העצמות שמתקבצות מכל העולם, ויחד מרכיבות איזה פאזל של בן אדם, שנקרם עליו אור וגידים, ונתתי רוחי בכם וחייתם. בשורה האחרונה, כל גלות זה חלק מהמרקם הזה, שבסוף נוצר מרכיב איש שלם, איש אחד. כתוב שהאריזל היה אומר לבן אדם, כל אחד, אתה מכתף ימין, אתה מכתף שמאל, אתה מפה, אתה משם, כל אחד היה לו את השורש, מה שורשו באדם. אז נכון שכולם מרכיבים מרקם אחד שנקרא איש, כי איש אחד בלב אחד, אבל לא כולם מאותו מקום. וכל אחד לפי שורשו כך תפקידו. מה? הפוטנציאל של הבן אדם זה לא אומר הכוח של הבן אדם? הפוטנציאל זה היה בכוח, כן? אותו דבר. בהתחלה הרב אמר שלכולם יש את אותו פוטנציאל. ואחר כך הרב אמר שלא לכולם יש את אותו פוטנציאל. נכון, אז זו שאלה מאוד חשובה. כולנו חלק מאותו מרקם, כולנו חלק מאותה תורה, כולנו מיישמים את אותה תורה. רק שאינו דומה את היישום ששבט ראובן מיישם, או כל אחד מפרטי שבט ראובן, זה היישום ששבט שמעון מיישם, או שבט לוי, או שבט יהודה, וסחר וכו'. כל אחד מיישם את חלקו במרקם הגדול, הפוטנציאל אבל קיים אצל כולם. כולם מיישמים את הפוטנציאל של עם ישראל. רק שיש כל אחד עם פוטנציאל מסוג אחר. יש כאלה שיש להם פוטנציאל ענק, לא ממומש. אז יכול להיות אסון למעשה, דוגמה, ריש לקיש זה הדוגמה הכי מפורסמת. יש לו פוטנציאל ענק, לא תחנך בצורה נכונה, הולך להיות ראש השודדים. כשהוא ראש השודדים, זה לא שינה שיש לו נשמה מאוד גבוהה, ופוטנציאל מאוד לא ממומש. כן? יכול להיות אנשים שיש להם נשמות גבוהות והם ממש לא נמצאים בדרך של קדושה. כי הפוטנציאל לא ממומש, וזה הפסד ענק. שבדרך כלל, כשיש לו אדם פוטנציאל גדול והוא לא ממומש, אז הוא הולך להפך הגמור, כן? כי... לקוחות של התאומה? מה? לקוחות של התאומה? של מה? הפוטנציאל שלו הולך כאילו... כן, כן, למקומות של התאומה הכי גדולה. בדרך כלל הולך לתאומה הכי גדולה, מכיוון שהכוח הוא בקדושה הכי גדולה, אז הוא בוער לו, ואז הוא רוצה להשתיק אותו, אז הוא מכסה אותו ב... אל תשתולל, כאילו, אל תעשה. כדי להשתיק, אז להשתיק פרוח זה צריך כוח אחד, להשתיק תנין צריך כוח יותר גדול. אז צריך, אם יש לו כוח גדול, הוא רוצה להשתיק אותו, הוא צריך לשים עליו המון כוח כדי להרגיע אותו. לפעמים אנשים האלה שיש להם הרבה כוח, הם רואים אותם בקליפה הגדולה, ולמעשה זה בגלל שהם בנשמה גדולה. כדי להשתיק את הנשמה שלו, שהיא צועקת, אז מה הוא עושה? הוא מנסה להשתיק אותה בכל מיני דרכים. איך הוא משתיק אותה? תאבות? בטח. הוא משתיק אותה בדרך כלל, בסמים, בשכרות. סמים, אין בעליכם שלוקחים סמים. למה אין בעליכם שלוקחים סמים? כי אין להם נשמה. כשאדם לוקח סם, הוא בדרך כלל, כי יש לו נשמה, שאין לה, היא צועקת אל השם, ואין לה שום ביטוי, והנשמה רוצה היי, ורוצה גובה, ורוצה לתפוס את זה, ובמציאות של החיים שלה יש בוץ. אז מה עושים? לוקחים סם, ואז פתאום הנשמה מוצאת מנוח, כן? אבל כמה זה מנוח שקרי, היא חוזרת שוב למציאות, ויש לה עינוי התופת, אז היא שוב הולכת לסמים כדי מנוח. אבל זה רע גדול.
הפתרון לבוא למהדר, להגיד להם, יש לך נשמה גדולה? קדימה. תביא אותה לביטוי טוב. מאוד קל להבין, נכון? אבל מאוד, מאוד עבודה, מאוד זהה לממש. זה תפקיד לא פשוט לממש אותה. אבל זה הפוטנציאל, אדם חייב להכיר את, את הפוטנציאל שלו, את הנקודה שלו, את, את השליחות שלו. את ה... מה? איך אדם יכול להאמין בזה? להאמין בזה? למה שנאמין בזה? למה שנדע את זה? שאלה מצוינת, אבל זה בשביל זה... תהליך הבריאה של האדם הוא תהליך כזה שנותן לבן אדם קודם כל פעם אחת לממש את זה, כן? אדם שנוצר הוא פעם אחת היה בגן עדן, כאילו בטופ, נכון? קיבל בעיטה החוצה, אבל בחוויה שלו יש, הייתי כבר בטופ, אני יודע איך זה נראה. נתן תורה, לקחו את עם ישראל לחוויה של הטופ, כן? נעשה ונשמע וכו', לוחות ראשונים, אחר כך חזרו למצבם האמיתי, עשו עגל. אז לכאורה לא עשינו כלום, נכון? אבל זה לא נכון, כבר יש בזיכרון הלאומי הקולקטיבי את החוויה של הנעשה ונשמע. תינוק נולד, לפני שהוא נולד, נותנים לו את החוויה הזאת. ואפילו, אני אספר לכם, כשאני הדגשתי לצבא, אז מה עשינו דבר ראשון לחייל לפני שהוא... הייתי בטנקים. אז מה עשו לטנקיסטים לפני שהם עוברים את כל האימונים, והם מזיעים את כל הזיעה, וסוחבים את כל הנלוקות וכו', ונקראים? אומרים להם, בואו תראו למה אפשר להגיע. כן? כולם יושבים, מחלקים ידיים, רואים פלוגת טנקים, מסתערת, יורה, מה שנקרא הצגת תכלית, כן? כולם רואים, או... זה אפשר לעשות, בסדר? ואז, צא מהסרט, היית עכשיו בסרט, צא מהסרט, עכשיו תתחיל לרוץ. לאף אחד מאיתנו אין זיכרון כזה. מה? לאף אחד מאיתנו אין זיכרון כזה. לתת מודע שלנו, כל אחד בתת מודע שלו, יש את הזיכרון הזה. זה, כל אחד יודע את זה, אבל זה לא ידיעה מודעת. צריך ללמוד את זה. אבל בידיעה הפנימית כל אחד מרגיש את זה. זה כמו, ותשאלי איך עם ישראל יודע שצריך לבוא לארץ ישראל. אז זה משהו קולקטיבי מלפני 2000 שנה, נכון? אבל הדבר הזה הוא כל כך חזק שהוא, הנה, הצליח להביא אותנו לפה. ניסינו להביא את זה למודעות, ללמוד על זה, לדבר על זה, להפוך את זה למצווה, אבל זה כמו יונים שחוזרות לקיניהן. הן לא חוזרות כי יש להם GPS ויש להם מודעות מצפן וכולי, לדעת לאיפה להגיע. זה משהו אינטואיטיבי לגמרי, שהן חוזרות למקום שלהן, כן? או לבני זוג שלהן, מאוד אינטואיטיבי. אבל זה עובד. אותו דבר הזה קורה לכל אדם. באופן אינטואיטיבי, הוא... ככה עם ישראל חוזר לארצו. ככה הנביא ממשיל אותם. זה לא משהו כל מודע. אנחנו מנסים להציף את זה למודע, אבל להפוך את זה, ככל שזה יותר מודע, זה יותר עוצמתי. אבל גם אם אדם לא מודע לזה, או פחות מודע לזה, הוא גם עושה את זה. המודעות של האדם היא כל כך חזקה, זאת אומרת, המודעות הפנימית. הנשמתית, נקרא לזה, היא כל כך חזקה שהיא מניעה המון תנועות. לא רק התנועה לעלייה לארץ. יש היום בארץ תנועת תשובה גדולה. מי עשה אותה? איך היא קורית? זה דבר שהוא פנימי, נשמתי. אני אתן לך דוגמה, למדתי אותה בישיבה, אבל היא מאוד עוצמתית. יש סיפור מפורסם שהיה ברוסיה, רוסיה הייתה, נסתר לחנך את, ה,
את כל הציבור לכפירה, לאתאיזם. והיה שם, אחרי שקמה התנועה הזאת, יש שם דיון גדול שכל הילדים שנולדים, הם נוטים לאמונה. השר החינוך הרוסי, ליז'נסקי קראו לו, אני חושב, כתב לסטלין, הוא תשמע, אתה אומר לי לחנך את הילדים בכפירה, זה לא עובד. הם כולם מאמינים, כל הילדים הם מאמינים. למרות שחינכנו אותם בגן, והם הגיעו למסקנה שהדרך לחנך אותם היא לא בכיתה א' ולא בכיתה ב', כי אז אתה תשמע לא אמין, מכיתה ה' ומעלה. זאת אומרת, אדם נולד, נולד עם ידע, כמו שהוא יודע, נולד עם ידע לנשום, ולדבר, וללכת, ועוד הרבה דברים אחרים. גם זה חלק מה-DNA שלו. והוא כל כך חזק שאתה לא יכול להילחם בו. וגם אם אתה נלחם בו, 70 שנה, בסוף, סטלין הלך, הקומוניזם הלך, והאמונה מתפרצת. היום רוסיה מלאה אמונה. מאיפה זה מלאה אמונה? משם. כל אחד שנמצא בצפת ומסתובב ברחובות, רואה את כל הסינים מציפים את העיר. חפשים אמונה. הרי חינכו אתכם הגפירה, מה יש לכם לנסוע מסין לפה 10 שעות טיסה לשלם אלפי דולרים? מה יש לכם לראות בצפת שאין בכל מקום אחר שאין בסין? אתה מדבר איתם, הם מחפשים אמונה. מי מניע פה את כל עשרות אלפי הסינים לחפש אמונה? יש משהו פנימי שמושך אותם לחפש משהו שמעבר למה שקיבלו בסין. זאת אומרת, זה ככה כל העולם. כל העולם הוא כבר אלפי שנים מונע מהכוחות הפנימיים האלה. יש העולם מתקדם לטוב, באופן תהליכי, כן? כל הזמן, ליותר צדק, ליותר ערכים, פחות שחית, פחות עבדות, פחות ניצול, פחות משפט יותר צודק, פחות רשע, שכל הנביאים מדברים על זה. מאיפה זה בא? מה גורם לעולם לזוז קדימה? למה שלא לזוז אחורה? כי הפוטנציאל העולמי יוצא מן הכוח על הפועל. אנחנו רואים, זה תנועות כבירות שמשונות את העולם. יש מאמר של הרבי מחב"ד, אומר שכל האומות בעולם הפכו מאומות של דין לאומות של חסד, כמעט כולם. כן? שפעם האומות נלחמו והשמידו אחת את השנייה, ומחקו אחת את השנייה, ואנסו, בזזו, רצחו, שדדו, עינו, באכזריות, כמו שקורה בדאעש ובסוריה. פעם זה היה עולמי. מה זה פעם? לפני 70 שנה. בגרמניה. אנחנו יודעים מה היה. אגב, זה היה הדדי. כשכוחות הברית כבשו חזרה את גרמניה, גם הרוסים וגם האמריקאים, הם אומרים שאנסו כמעט את כל נשות גרמניה. מנערה ועד זקנה. זו הייתה התרבות, לא לפני הרבה שנים, 75 שנה. היום העולם יבשיל, טיפה יותר מעודן, טיפה יותר מה גרם לעולם ללכת קדימה ולא ללכת אחורה? שוב, אני אומר בתהליך. יש פוטנציאל בנפש האומות שלוקח אותם תמיד לכיוון יותר טוב. ויש פוטנציאל בנפש ישראל שלוקח את העם כולו תמיד למקום יותר טוב. תמיד יש אדם שיכול להתכחש ל-DNA שלו ולכת הפוך. אבל אז הוא נפרד מהמגמה הכללית. אבל המגמה הכללית של העם, של העולם, של האנושות, היא מגמה להוציא מן הכוח לפועל את מה שהיה בשורש יצירתו. איך זה מה? איך זה יצא ש... למה זה התפרץ רק עכשיו? לפני 70 שנה, בתהליך. כן, בתהליך. אז כל דבר הוא תהליך, זה כמו תהליך של... שמוגדר במומשל ללידה. יש הריון, יש לידה. אז יש כל התהליך של הגלות, זה סוג של הריון, ותהליך הקמת המדינה זה כמו לידה. גם בלידה,
התינוק נשאר תינוק, הוא לא נולד בוגר. לוקח לו זמן, והוא מתבגר לאט לאט, ומתפקח, ולומד ללכת, ולדבר, ולחשוב, ולקחת אחריות, וכן על זה הדרך. אז זה מה שקרה לפני 70 שנה. נולדנו. אבל אנחנו נולדנו. כן. אבל גם לידה זה מימוש של פוטנציאל שהיה ברגע ההיריון. נכון? היה הריון, מתפתח, מתפתח, לידה, מתפתח, מתפתח וכו'. כן? בתהליך של הוצאה מן הכוח אל הפועל. זה כמו עץ. יש גרעין, נובט, שורשים, מתחיל לעלות, כמה שנים, פירות, כמה וכו'. פרחים, פירות. כן. איך זה מתקשר לה? הסגולה זה הפוטנציאל. מה מייחד את הפוטנציאל שלנו משל כל האומה? לכל אומה יש את הפוטנציאל שלה. כולנו יחד. מממשים את צלם אלוקים שבו נברא האדם. חביב אדם שנברא בצלם, כל אדם. כל העולם. וחיבה יתרה נודעת לעם ישראל שהם נבראו בצלם אלוקים. זאת אומרת, כולם נבראו בצלם אלוקים, יש פה חיבה יתרה. למה חיבה יתרה? מכיוון שזה התפקיד שלנו. יש לנו תפקיד, לכל עם יש תפקיד, נקרא לזה במרקם האנושי, ויש בתוך המרקם האנושי עם שיש לו תפקיד להביא את האמונה לעולם. ונברחו בך כל משפחות האדמה, זה כמו לב, שהוא... לא כל הגוף הוא לב, חלק הוא לב, אבל הלב הזה אמור לתת חיים לכל האיברים. זה המקום שלנו בעולם. אדם יכול להגיד, רגע, לא מתאים להיות לב, זה גאווה להיות לב, לא רוצה להיות לב. מה תהיה, רגל? כל הגוף ימות. כן, יכול להיות. אדם מענווה מטופשת, לא רוצה למלא תפקידו. זה כמו שלב, לא ימלא תפקידו, ויגיד, אני רוצה להיות ריאות. יש ריאות, תשאיר להם להיות ריאות, עזוב אותם. תן להם לחיות כתור ריאות, אתה תהיה לב. יש אדם שיכול לא לממש את זה. ואז נורא. אדם יכול, ודאי, יכול לא לממש את הפוטנציאל שלו. וזה כואב, אם אדם לא מממש אותו. אבל הפוטנציאל הוא קיים, כי אם לא היה פוטנציאל, אז זה כמו לקחת אבן ולזרוע אותה באדמה, כמה שתשקיע אותה וכמה שתשים מדשן ותעשי ערוגות, לא יצא כלום, נכון? כי אין פוטנציאל. אז אם אין פוטנציאל, שום דבר לא היה, כל המאמץ הוא לשווא. כל המאמץ יש לו תועלת רק כאשר הוא, לכן כל הברכות בתפילת 18 הם במספר הפעמים שמוזכר אברהם, יצחק ויעקב. לומר לך, כל מה שאתה נסה לממש, זה כי יש פוטנציאלי, ואם לא היה פוטנציאל, לא היית יכול לממש כלום. לא היה מה להתפלל בכלל. מה זה נעלמת? היא לא באה ידי ביטוי. אין הכוונה שהיא נעלמת לגמרי. אין דבר כנעלם לגמרי. ישראל אף פי שחטא, ישראל הוא. זאת אומרת, גם אם הוא חוטא, הוא נשאר ישראל. זה נאמר לגבי החן, נכון? שגם אם הוא חוטא חטא, שאפילו מגיע לו על זה מוות וכו', כן? הפוטנציאל לא נעלם. זה לא פותר אותו מעונש. אולי כן, העונש אפילו עוד יותר חמור. אבל הפוטנציאל לא נעלם. שאלה התשובות שלה קשה מאוד. יש, זה תלוי. בגדול יש מה שנקרא, מעוות לא יוכל לתקון. יש מושג שנקרא, מעוות לא יוכל לתקון. יש דברים מעוותים שאדם עושה, שהוא לא יכול לתקן אותם. הגמרא אומרת דוגמה, אם אדם הוליד ממזר.
אז הוא לא יכול לתקן את זה. מה תתקן? איך תתקן? תהרוג אותו? מה תתקן? אבל זה מעוות שאי אפשר לתקן אותו. אבל בגדול, כתוב שהקדוש ברוך הוא חותר חתירה מתחת כיסא הכבוד בשביל לאפשר לכל אחד את האפשרות לחזור בתשובה. גם לרחוקים ביותר. מה הרב לממזר כאילו אין אפשרות לחזור בתשובה? מה? לממזר אין... לממזר לא חטא בכלל, לאבא שלו. אז מה שהוא יכול לעשות, הוא יכול לממש את זה, זה כמו שאדם נולד נכה. יש כאלה שנולדים נכים, בלי יד, כן? והם כל החיים ממורמרים, למה זה קרה לי, למה השם עשה לי, וכו' וכו', וכל היום הולכים בתחושת מרמור גדולה, וכך הם מעבירים את החיים שלהם. יש כאלה שאומרים, זה המצב, עם זה אני חי. אני זוכר שפעם פגשתי איזה בחור שהיה לו בלי יד, הוא התגייס לצבא, הוא התגייס לסיירת, בלי יד, בלי יד בכלל. איך? איך? שאלה קשה, איך? הוא למד לדרוך את הנשק, בדרך כלל נשק צריך לדרוך אותו ככה, נכון? אבל אין לו יד, אז הוא היה דורך אותו ככה. כאילו בכוח, זה צריך הרבה כוח לדרוך אותו ככה. מה? ככה הוא דורך אותו. ושם את המסלית בצורה כזאת, ומטפס עם יד, זה לא... מה? והוא היה קצין מצטיין. קצין מצטיין. אני פגשתי אותו. אחרי שהוא גמר את ה... שוב, בסיירת, לא באיזה, תגיד, בשקם. ואחרי שהוא גמר את, את השירות הצבאי שלו, כמפקד, אני לא זוכר, מ"פ או מ"מ, אני שמעתי, היה מסתובב ונתן הרצאות על זה. וזה היה הרצאה הכי חיה בעולם. שיש לו שתי אפשרויות, או להסתובב כל החיים שלו מתוסכל, או לממש את הפוטנציאל. עכשיו, באמת כל אחד יש לו, אם הוא יכול ביד אחת לממש את הפוטנציאל, מה אנחנו מסוגלים בשתי ידיים לעשות? פי אלף. אבל זה דוגמה. יש. תשובה מאוד מעניינת שכותב את הרב קוק למישהו שהבן שלו הלך לעבוד עבודה זרה, שזה נחשב התחתית שבתחתית, ועל זה נאמר כל באיה לא יושבון. זאת אומרת, אין מזה תשובה. והוא כותב לו תשובה ואומר לו שבדור שלנו כן אפשר. הוא אומר, בדור ההוא לא היה אפשר, אבל בדור הזה אפשר. יש לי איזה סיפור. איך הגעתי לתשובה הזאת? כי פעם באה לה איזו בחורה בצפת, שרצתה התחתן עם אברך, בחור מהישיבה. הם לא גרים בצפת עכשיו, אבל הם גרו פעם בצפת. היא אומרת לי, הרב, לפני שאני מתחתן, אני רוצה לשאול אותך שאלה. לא אני מספר, אבל הייתי בהודו, עבדתי עבודה זרה. אני נפלתי מהכיסא. זה משוגע, תגיד לי. לעבוד עבודה זרה, כאילו מה, לעבוד לעץ ואבן? היא אומרת לי, אני מבינה שזה שיגעון. אבל זה מה שהיה, מה לעשות? כאילו, האם יש תשובה מזה או לא? אז כמו שאמרתי לכם, על זה נאמר, כל בעיה לא יושבון, אין תשובה מזה. אבל רק הוא כותב, זה בימים רגילים. אבל בדור שבו הקדוש ברוך הוא מזיע לנו מים טהורים וכאילו עוזר לנו להיטהר, אז בדור הזה אפילו מי שעבד עבודה זרה יכול לחזור בתשובה. אז אמרתי לה, והיא מה זה קיבלה מתנה כמוצא שלל רב את התשובה הזאת, ואני זוכר אותה, הייתי רואה אותה כל פעם ברחובות צפת, הולכת עם כיסוי ראש, מסתובבת עם עגלה, עם ילדים, בעלה אברך היה, עמד בכולל פה, בישיבה. עכשיו כבר הלכו, המשיכו הלאה, לא אשחרר לכם רמזים מאיפה היא גרה, אבל כן, יש, ראיתי בחוש איך זה קורה. מה? בתקופת הבית
כן, זה... אני לא יודע אם זה באמת, כתוב שמנשה, שרצה לחזור בתשובה, הגמרא אומרת כל הישראל יש להם חלק לעבר חוץ מאלה שאין להם, והגמרא מביאה דוגמה של מנשה, שהוא חטא והחטיא, והגמרא אומרת שגם הוא מנשה כשחזר בתשובה, כזה שהוא אמר, אם אתה באמת רוצה לחזור בתשובה, גם לך אני אמצא פתרון. מה ש? יש אדם שהתבזבזו לו כל הכוחות, ואז כשהוא יוצא, מתישהו לעשות את הפוטנציאל שלו, כבר לא יהיה לו כוח כזה. לא, אין דבר כזה, מכיוון שזה כמו... זה מעיין בלתי, של חיים בלתי נגלה. זה כמו שאומרים, נגיד, מאז בריאת העולם, אלוקים ברא את העגבנייה, נכון? את המלפפון, את הפלפלים. וכו'. ברא את, נגיד, את העגבניות, לצורך העניין, בסדר? הם צמחו פעם אחת, 20 פעם, 1,000 פעם. התעייפו? יותר לא יצמחו עגבניות, כי כבר הם ייצאו את כוחם? זה אומר שזה כוח בלתי נדלה, בלתי נדלה, נכון? לא, זה עגבניות אחרות. לא, ברור, זרעים אחרים, אבל אותו פוטנציאל, הזרעים זה החומר. לא, אבל האדם כל שנה מתחדש. כל שנה יש התחדשות. התאים של אדם מתחדשים. ממילא הכל מתחדש. יש לו התחדשות באדם? נכון, הוא לא יכול לחיות לנצח. אבל כל עוד... מה? יש לאדם כוח התחדשות אמיתי כמעט 1,000 שנה. אחרי שהוא חטא, זה 120 שנה. אבל 120 שנה הוא יכול להתחדש. הוא מתחדש. תתחדש כנשר נעורה איכי. הרב? כן. כשמדברים לרוב הפוטנציאל, אז לרוב עולה לנו התפיסות של העולם החילוני, של גשמה עצמית, של עיסוקים, של מקצוע. וכאילו, אני לא רוצה שזה יהיה רק ברובד החיצוני, שבאמת הפוטנציאל שלנו לא יהיו רק פרויקטים קהילתיים. זאת אומרת, איך מדברים, אולי אפילו גם עם העולם החילוני, אבל גם איך מקשרים בין האנשים שלא רק עוסקים בתורה, שמוכרים במקולת. כן. מה אני יכולה להגיד להם, מה אני יכולה להגיד לעצמי? שאני עושה את הפוטנציאל שלי כל יום, על אף שאני לא עכשיו עושה פרויקטים מטורפים, לא יודעת מה, לטובת עם ישראל בעולם. זה, הרי העולם לא יכול לחיות רק על פי מנכלים, כאילו. כל היום לומדים מנהל עסקים. יש, צריך עובדים, צריך אנשים שיהיו חלק מהמערכת הזאת. ברור, אבל זה שאדם מממש את הפוטנציאל, לא, הוא, זה לא רק שיר, רק אם הוא מנכ״ל. גם אם הוא העובד הכי פשוט, הוא יכול להיות, לממש את הפוטנציאל ולהיות רבי יוחנן סנדלר. או הלל הבנאי. שמאי הבנאי והלל הפועל. זאת אומרת, זה לא משנה, לא, כדי להגיע לימוש הפוטנציאל, הוא לא צריך להיות תואר מנהל עסקים. לימוש הפוטנציאל של עם ישראל הוא לאו דווקא תמיד מאותם אלה שלמדו מנהל עסקים. אבל אדם צריך לשאוף בהחלט, כן להיות במקום שמוביל, וכמה שיותר מוביל, כי יכול להיות שבאמת הוא צריך להיות, הוא באמת למד, הוא באמת... פוטנציאל של יוסף, של דוד, והוא לא עושה אותו, וזה בזבוז, כולם מפסידים. אבל הנה חנמי, יכול להיות שאם זה לא הפוטנציאל שלו, במה שאתה, תעשה את המקסימום. ויהי רצון, שתזכו לממש את הפוטנציאל שלכם עד תומו. ואת הברכה הזאת אנחנו אומרים אותה כל שבת וכל חג, במילים, ותן חלקנו בתורתך. שתזכנו לממש את החלק שלנו בתורה שלך. חזקו ואמצו.